שלום לכם, אנחנו היום ערוץ 20 משאל עם בקרם התימנים בתל אביב. אתמול היינו בירושלים, אנחנו בקרם התימנים בתל אביב. אנחנו כאן עוברים עם העוברים ושבים, ובעצם לא דרך מתווכים ולא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים ולא דרך אף אחד, פשוט מגיעים אל העם ממש לב אל לב, שומעים אותם ישירות, לא רוצים מתווכים באמצע, רוצים לבדוק ולשאול כמה שאלות לגבי מה שקורה. אתם יודעים, המצב חם, ואנחנו רוצים כאן להביא לכם ממש את ההצבעה הנוכחית מהיום, ואיתי כאן גדי, מה שלומך? תן לי את זה, בסדר גמור. מה שלומך, אתה רגוע, אתה שלב, אני שמח כבר. אתה לא נכנס לתוך הקלחת הרותחת של הפוליטיקה. או, אני נכנס יותר מדי, כן, זה... אתה בהפגנות? אם אני בהפגנות, אני ביקרתי בהפגנות. ואתה רואה את המצב, אתה מודע למצב. מודע לחלוטין, לצערי. יפה, לצערך. כולנו צריכים, מה לעשות? אנחנו צריכים להיות בתוך עמי אני יושב. אכן, כן. אבל היום אנחנו מדברים דווקא על הצד של האופוזיציה. אנחנו אתמול דיברנו עם הירושלמים, על הקואליציה, על ביבי ועל גנץ, ועל המשבר הקורונה שנמצאנו, והבחירות שיות אותו אולי, בסוף כבר לא, אבל כנראה שהם כבר לא יהיו, אבל או כן יהיו, אנחנו לא יודעים מה קורה. אבל מה שכן, אנחנו רוצים לדבר דווקא על הצד של האופוזיציה. יש פעמים דווקא אופוזיציה משמאל והאופוזיציה מימין. ואנחנו רוצים את הציון. נתחיל עם יאיר לפיד, הוא באופוזיציה, אתה יודע, הוא בכל זאת עכשיו נגד ואולי בצדק, לא אוהב מה שקורה פה. והוא פועל להראות שיש גם אפשרות אחרת. והוא בין 1 ל-10, אם אתה צריך את הציון למנהיג האופוזיציה, איזה ציון אתה נותן ליאיר לפיד? חייב להתנצל ולהתחכם מעט, אבל להגיד שבעיניי יאיר לפיד, בנימין נתניהו, נפתלי בנט, בני גנץ, אחד הם. עד כדי כך. עד כדי כך, כי הם כולם חלק ממערכת שאיבדה את המשמעות שלה, והמשמעות היא פשוט שלטון שזה ניהול איכותי של עם שנותן את כל קשת הדעות. אבל יאיר לפיד, מה אשמתו? מה עשה לו? ראו בחוץ? מה החלום שלי? החלום שלי זה ממשלת אחדות אמיתית עם כל המפלגות, כי הרי למה לא? למה שלא יהיה לך שר הדתות משס, ושר שדואג לשסניקים או לחרדים מיהדות התורה. יפה. ושר שדואג לתל אביבים המתייפיפים מיש עתיד. קצועם אחד בלב אחד. כן. טוב, זה משהו אוטופי ואני איתך בו לחלוטין, כל עם ישראל איתך. אבל כרגע אנחנו ב... אבל זהו, שברגע שאתה נותן ציוד למפלגות וסקרים, והתשדירים הדבילים האלה והפרסומות והנותני חסות, זה הכל חלק ממערכת דבילית לחלוטין. אני מזכיר לך, אנחנו רוצים עולם מופלא, כמו שאתה מייצג, והלוואי וכולנו אחד. מופלא ופשוט. ופשוט, ויאיר עם השס, עם החרדים, ועם ימינה, ועם אפילו זה מה, עם ליברמן, מה שאתה רוצה, וכולנו איש אחד בלב אחד. אבל כרגע אנחנו צריכים להריח את הדופק, סתם בשביל שנראה איפה אנחנו נמצאים. תן לי ציון ליאיר לפיד, מה אכפת לך? בין 1 ל-10? 3. 3. ביניך הוא לא מתפקד, 3 זה לא ציון גבוה. חכה, לא, תקבל את הציונים של האחרים, 3 זה הכי גבוה. וואי, וזה אופוזיציה, אדם שלדעתך צריך לנהל את הרפקד, כאילו להביע את הצד הנגדי של הממשלה, של התאחדות, 3 ליאיר לפיד. רשמנו, ראינו, סגרנו. עכשיו בוא נלך לאופוזיציה מצד הימיני, בסדר גמור. יש לנו את נפתלי בנט שהוא לא בממשלה, והוא גם מאוד כועס, ויש לו הרבה מה להגיד. הרבה מה להגיד. הוא רותח על מה שקורה בממשלה. כאילו. הוא אומר שזה לא ו... כאילו, אתה אומר? כאילו, הכל כאילו, זה הכל משחק, בוא. אוקיי, לא, זכותך לחשוב ככה, אני לא אומר שאתה טועה חס ושלום, אני רק מקשיב, אני לא מביע דעתי. לגמרי. הוא אומר, חבר'ה, נורא והיום, והוא, עכשיו הזכירים שלו גם עולים, מה דעתך, נפתלי בנט, בין 1 ל-10, כמה אתה נותן לו? אחד. למה? כי הוא היה שר ביטחון או טוב? אתה לא מאמין למה שהוא אומר? אני לא מאמין למה שאף אחד מהם אומר. זה הכל... אז למה הוא 3 והוא 1? כי הוא יותר מזכיר לי משהו שאני מכיר. הוא יותר עובד עליי במשחק שלו, לפיד. אבל זה הכל משחק. הרי בוא, כל גם מה שאנחנו עושים פה, זה הכל חלק מאיזה... אני רוצה אנשים משעממים, אפורים. אני רוצה לדעת מי שר האוצר, כמו שאני יודע, מי ראש ביטוח לאומי. זה אנשים, זה פקידים, זה אנשים עובדי מדינה שצריכים למלא פונקציה. הם לא צריכים להיות כוכבי ריאליטי, כמו טראמפ או כמו נתניהו. זה לא, הם לא צריכים קריזמה. הם לא צריכים תשדירי בחירות. הם צריכים לנהל. זה... אתה יודע מי ראש בזק? את האמת שלא יודע כזה. מעולה, גם אני לא. ומי שר התקשורת? אני מכיר. אתה מבין? הוא כוכב גדול, יפה תואר. אבל למה צריך להיות הבדל? למה זה משנה מי ראש בזק ומי שר התקשורת? זה שני אנשים שממלאים תפקיד ציבורי. הם לא צריכים, אנחנו צריכים לשלם להם משכורת, והם צריכים לעבוד, והם לא צריכים להופיע, לא צריך להיות להם עמוד פייסבוק, ולא צריך להיות להם עמוד אינסטגרם, והם לא צריכים שיהיה להם סטורי. הם לא להקת רוק, הם לא להקת ג'אז, כמו להקת 3, נגיד. זה לא... להקת 3 להקה נהדרת. להקה נהדרת.
אתה אומר פה דברים מרגשים ושאני חייב להזדהות איתם. תשמע, אתה רוצה בעצם עולם אחר. כל הסיפור זה הצגה אחת גדולה. לחלוטין. לכאורה, בנט היה בממשלה, היה לו טקסטים של קואליציה, עכשיו הוא באופוזיציה, יש לו טקסטים של... כמו אדם שעבר מהבימה לקאמרי. זה כמו שאוהבים לשים את הווידאוים של נתניהו מפעם ומהיום. אני אין לי ציפיות ממנו לעמוד במילה שלו בגלל שהוא משחק משחק שהוא מכור מראש. זה הכל הצגה אחת גדולה. לחלוטין. כולל גם אלה שעמדו במילה שלו. תראה, אפשר להגיד על יאיר לפיד שהאיש הבא במידה שלו. הנה, הוא לא הצטרף. אמר איקס, עשה איקס. הבעיה היא לא באנשים ספציפיים, הבעיה היא במערכת כולה. אם לא יהיה לך את הפלטפורמה להציג הצגות, אם לא יהיה לך את הפלטפורמה של הקהל, אז אנשים יפסיקו, אם במקום תשדירי הבחירות יהיה לך, אוקיי, הנה המצע שלי, הוא מופיע באתר אינטרנט, תרצה תצביע, לא תרצה לא תצביע, בלי תשדירים, בלי עמודי פייסבוק, בלי וידאוים, בלי משכורות מנופחות. אז לנו לא תהיה פרנסה פה בערוץ 20, הכל יהיה... לא, אתם תדברו על אומנות, אתם תדברו על תרבות, תדברו, תיתנו סיפורים אישיים בקרם התימנים, על אישה זקנה שיש לה עכשיו חבר צעיר שעוזר לה וסוחב לה תקניות, דברים יפים של קהילה. למה זה חשוב? מה בנט אמר לבני, שבני אמר לביבי, שביבי אמר ליאיר? זה משעמם, זה שטויות. תודה רבה. סליחה, אתה ריגשת אותי, גדי. בבחירות האחרונות אתה הצבעת? הצבעתי, אני אגיד את האמת, אני לא זוכר אפילו למי. אבל הצבעת. כן. למה הצבעת להצגה המקולקלת הזו? כי מה לעשות, אני כן חלק מקהילה בתוך המי אני חי. אני כן צריך... אני כן מאמין בשיטה הדמוקרטית, אני לא מאמין באיך שהיא מתנהלת. אני מאמין בכך שכל אזרח צריך להביע את דעתו. אבל הדרמטיות שבה זה נעשה, הרי בוא, ההבדל בין בני גנץ ובנימין נתניהו בדעות שלהם, זה הכל שטויות, זה הכל כאילו... כן, אין הבדל אתה אומר? מה, נתניהו אחד המנהיגים השמאלנים, כאילו, לא במילים, בפעולות, אתה יודע, במה שהוא עשה. זה הכל משחק, זה הכל, יעל אבוקסיס, שמאל, ימין, ליברמן, שמאל, ימין, בנט, כאילו, כאילו אני חושב שיש להם דעות, אבל המשחק שהם משחקים הוא מכור מראש, העובדה שהם צריכים לספק הצגה כדי למכור כרטיסים, יוצר סיטואציה בלתי אפשרית. אתה יודע שיש סיכוי שאין תקציב, עכשיו כבר דוחים את זה למאה ימים, אבל אם זה לא קורה, היה לנו עכשיו בחירות עוד פעם. נכון. מה אתה אומר על זה? זה, עוד פעם, הכל מגוחך, הכל... אבל הגיחוך הזה מגיע לחיים שלך בסוף, גדי. זה כמו, אני אתן לך דוגמה. כן. איך היית גורם לישראלים להפסיק לצפור כל כך הרבה? לא היית יודע. מתקין צופר בתוך האוטו. הם צופרים, משומעים את הצופר בתוך האוטו, כמו הבחוץ. נכון? זה פשוט, זה קל, אבל מי יעשה את זה עכשיו? אף יצרן רכב לא רוצה לעשות את זה. יש מערכת משומנת של מוכרי כרטיסים, של מנהלי רשתות, של עמודי פייסבוק, של פוליטיקאים, יש להם איזשהו סיסטם, הם לא מעוניינים לתעל את זה עם עין. אתה יודע, להפוך את זה יותר... כי זה ירוס את ההצגה, ירוס את השואו, ואז לא יקרו כרטיסים. בדיוק כך. לא יהיה מעניין לנו בחיים. אז, ופה אנחנו באיזשהו לימבו, לכן אני מעוניין בשלטון פקידים, בשלטון פקידים אפורים ומשעממים, ככל שהוא יותר משעמם, אני יותר אתמוך בו. כי הוא עושה את העבודה ולא מקשקש. לחלוטין. מה אתה אומר? סיפור יפה. אולי אני ארוץ לפוליטיקה. תשמע, אולי תרוץ, גדי, אבל אתה לא משעמם, אתה מרתק, זה הבעיה, אתה נגד האג'נדה של עצמך. אכן, אכן, כן. אבל אתה יודע שהדברים הם חלחלים פה אליכם, הפרנסה בטח משפיעה עליך, יש לך מופעות? לחלוטין. אכלנו אותה. אנחנו מדברים על קורונה, על בריאות. האמת היא, אפרופו איחוד לבבות, אנחנו כן, אנחנו להקה שמופיעה, הפרנסה של זה הופעות בחול. אנחנו מופיעים פסטיבלים, בחול אנשים, והכל בוטל לנו, כל 2020 בוטלה לנו. ובמקום לבכות על השברים, החלטנו להכיר את ישראל יותר לעומק. אנחנו יוצאים לטור הופעות של 30 הופעות, מדן ועד אלת, כולל בהתנחלויות. אנחנו חפשים יישובים חרדים. מול 10 אנשים כל פעם? מול 20 איש. כן. קפסולות. בדיוק, יישובים חרדים, התנחלויות, יישובים ערביים. תיזהרו, אתם בסוף תצטרפו לשס. או לבנט. לא יודע, אני באמת מאמין במפגש הזה, שהוא לא דרך פייסבוק ולא דרך וויינט ולא דרך all that shit. שבו אתה אשכרה יושב עם אנשים, הופענו בתקוע לפני כמה זמן. כן. זה המדהים. אני הרי כל כך קורא בתור תל אביבי שמאלני, אני כל כך רואה את הדברים מאיזושהי פרספקטיבה שהיא עוד פעם נועדה למכור כרטיסים. ברגע שאתה פוגש את האנשים... הכל משתנה. כן. כל ההצגה נגמרת. לגמרי. אתה צריך לפגוש את האנשים בפועל. תשמע, מרתק מה שאתה אומר. אתה אילי, אחד מהחברים שלך פה מהלכה, יכול גם לדבר איתנו? לא יודע. אפשר תקרא להם אחד. הם נותנים לי את הדיבור. בוא, בוא, רגע, בוא, רגע, בוא, רגע, בוא, בוא. אני מדבר בשם שלושתם. זה בשמו, אני לא יכול לדקה. בוא מילה קטנה, נו, מה? אתם מעניינים אותי, אתם חבורה מעניינת, אני רוצה לדבר איתו. בוא רגע, אתה דקה, דוד, דוד. בוא, דוד. קודם כל, תודה רבה לך, דיברת דברים יפה. שלוש ליאיר ואחד לבנט. ובוא נדבר עכשיו עם דוד. תודה רבה לך, היית מקסים. דוד, שב פה.
אתם תפסתם את ליבי חזק. כאן בקרם התימנים, דוד, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? אתה נשוי, אתה עושה, יש לך ילדים, משפחה, משהו? אין ילדים, יש לי חברה. חברה, איזה יופי, זה אוטוטו משפחה. אוטוטו, בקרוב. ואתה גם כן מופיע עם גדי? כן, להקת שלוש. אתה גר פה בסביבה? אני גר בקריית שלום, זה לא רחוק. אתה יודע, אני מכיר את קריית שלום מצוין. זה סבתא שלי פעם גרה שם, זכרונה לברכה. זה לא רחוק, זה דרום תל אביב. כן, שכונה מקסימה. מקסימה, מקסימה, גם השתנתה והתפתחה. נכון. תשמע, אני יודע שאתם ככה, הבנתי את הראש לכם, אתם בכלל לא אוהבים את כל ההצגות האלה של מדגמים וסקורים וסוקרים, והכל אצלכם זה דברים נורא, מה שנקרא, אמיתיים, ואתם רואים בזה קצת הצגה בכל דבר הזה. אבל בכל זאת, בתוך עמי אני יושב, כמו שאומרים, ועדיין יש פה איזשהו עניין, ובחירות יהיו בסוף. אז לא עכשיו, אז עוד 100 ימים, כי אם יהיה תקציב, אם לא עוד שבוע... כנראה שבסוף נגיע לשוב לקלפי, וצריך לראות מה קורה. אז בואו עזור רגע את הקואליציה, נדבר על האופוזיציה היום. בואו נדבר על אנשי המנהיגים של האופוזיציה משני צידי המתרס. בואו נדבר על יאיר לפיד, שהוא שקרא ראש האופוזיציה כיום, ממש, עם המפלגה הכי גדולה באופוזיציה. איך לדעתך הוא מתפקד כראש אופוזיציה? תן לי ציון מ-1 עד 10. אני אעשה איזו הקדמה שאני לא בקיא כל כך באקטואליה. כולנו לא בקיאים מספיק. אני קורא עיתון ואני ישר מתבאס, אז אני מפסיק לקרוא. אתה בוכה. כן, המצב מבאס, כאילו, אני מעדיף להתעסק בחיים שלי. צודק. בכל מקרה, יאיר לפיד, אני זוכר שבהתחלה לא סבלתי אותו, אם לדבר גלויות. למה לא סבלת? הוא היה נראה לי לא בן אדם כל כך אינטליגנט ו... חס ושלום. כמובן שזה לא נכון, אבל... שהוא לא מקדם ערכים שמדברים אליי. אוקיי. עכשיו, מה שקורה לאחרונה... חלפו השנים. חלפו השנים, ופתאום אני רואה אותו מדבר, ויכול להיות שזה תרגיל פוליטי, אבל שהוא רוכב על הגל של מה שקורה בבלפור, והפגנות מול ביבי נתניהו, שאני מאוד מזדהה עם זה, ואז הוא אומר, וואלה, הוא מדבר על משהו שמדבר אליי. כאילו, הוא מציג בפוליטיקה את צעקת החבר'ה שצועקים שם את ליבם בבלפור. ואתה פתאום, הוא התחבב עליך יותר. התחבב עליי. אז יש לך את ציון בין 1 ל-10 לתת לו? כאילו עשר זה הפוליטיקאי הכי טוב, או שעשר זה איש רוח... הפוזיציונר הכי טוב שיש. אני אתן לו שש. שש? שש. כל ההקדמה הזאת, בסוף קושי, העברת אותו במבחן. יש גם את ההיסטוריה שלו. מה קרה להיסטוריה שלו? מה הוא עשה בהיסטוריה שלו? לא, בהתחלה, כמו שאמרתי, הוא לא היה נראה לי כל כך... טוב, אז זה חלף. תראה, אם אתה חוזר בתשובה, אתה חוזר בתשובה, אתה לא יכול עדיין להגיד לך, הייתי ככה. אבל טוב, שש זה שש, שש ליאיר לפיד נסגר. עכשיו בוא נדבר על אופוזיציה מצד השני של ימין, יש פה את נפתלי בנט שדווקא היה בממשלה, כמובן לא נכנס לתוך הקואליציה הזאת, כועס ובאמת אומר, חבר'ה, זה לא עובדים ככה, ולא יש דרכים שלו, והוא חושב שהעסק לא עובד כמו שצריך, ואם הוא היה זה היה אחרת, והוא משנה מתקיף מימין, דעתך מ-1 עד 10 על נפתלי בנט. תן לו 4. וזאת מדוע? תשמע, שוב, אני לא מכיר כל כך, אבל אני לא יודע הרבה מה עושה. אבל מהמעט. היה לו את המפלגה שלו, איך קראו לזה? ימינה. ימינה. אני לא מתחבר כל כך. אבל... ואין לי בעיה עם דתיים או ימנים חס וחלילה. אבל למה? למה רק 4 ליניה? אפשר לשש ליער ו4 לא. מה הוא אמר שלא מצא חן בעיניך? אם הייתי יודע יותר טוב מה העבודה שלו בשטח, מה הוא באמת עושה, אז הייתי יכול לדרג, אבל... אתה יודע שהוא היה שר ביטחון עד לא מזמן? כן, כן, כן. שהוא דווקא הניג את עניין הקורונה, התחיל לטפל בה. נכון. בגל הראשון, שדווקא עוד היה, עוד איכשהו אז יותר קווי. ניתן לו 5, אתה יודע. אני מעלה, אתה יודע, אני מדבר איתו, אז הוא עלה, הוא עלה ל5, רבותיי. אולי אני אדבר איתך עוד זאת, זה יעלה ל6. אני אתן לך עוד כמה טיפים, זה יעלה ל7. לא, אתה אומר 5 סופית. 5 סופית. אז יאיר לפיד 6, בנט 5. כן. ומה אתה אומר, אתה... אתה יודע שכמעט היינו לקראת בחירות, יכול להיות שהיינו נושקים עוד כמה ימים לבחירות. מה היית אומר על זה? רצית בחירות? לא. תראה, המצב בארץ מאוד קשה מבחינה פוליטית. למה? לא עובד. משהו לא עובד. אני חושב שזה קשור לבעיה יותר עמוקה, שזה גם נורא יפה, אבל העם שלנו נורא מגוון. ויש לך מתנחלים דתיים, ויש לך שמאלנים, ויש לך חרדים, ויש לך מרכז, ויש לך ערבים ישראלים. יש בלגן. וזה מורכב לקבל את כל הדעות של כולם, ושכולם יהיו שמחים. נכון. אבל אני מרגיש... תראה, אני כאילו שמאלני שמייצג את, אני נגד ביבי, אני מייצג את מה שקורה עכשיו, אבל באמת זה נראה שהוא... טוב, אני עובר לדבר על ביבי, אבל מה שקורה? כן. למה הוא לא בא ומדבר עם העם? הוא רק מוציא פוסטים בפייסבוק על זה שרוצים לרצוח אותו וכל מיני דברים שהם די שטויות. אתה רוצה שביבי ידבר אל העם? מה אם לדבר? תראה, יש לו מספר עיתונאים שהוא עושה כל פעם ומדבר עם העם. לא, אבל מה עם כל החבר'ה האלה שבאים לבלפור ורוצים שהוא יתפטר? מה אם לשבת ולדבר ולהקשיב להם? הרי אתה ראש ממשלה. אני לא עכשיו מייצג אותו, אבל אני אגיד לך מה אני חושב שהוא היה אומר. אני ככה מנחש. הוא אומר, חבר'ה, אלה שבאים אליי, אותם 15,000 איש,
20,000 איש. בואו נגזים, 30,000 איש שבאים אלה לבלפור, זה עדיין החלק הקיצוני, שלא גם בא לדבר איתי. הוא אומר, רגע, הוא בא ואומר לי, תתפטר, כתבי אישום, הוא אומר פה חוזרים לתיקים שלי. אם אתם מדברים על קורונה ועל פרנסה ובעיות, אחלה, הייתי מדבר איתך כמו שהאומנים דיברו איתי אתמול. אבל אתם מדברים איתי על... ההפגנה הפכה עוד פעם, ביבי כן, ביבי לא, אז זה כבר לא... אבל זה לא העניין, זה תראה, כל הקריים מיניסטר וזה, אנשים יושבים שם כבר 3 שנים, וזה הקיצון שאתה מדבר עליו. עכשיו זה לא איזשהו מיעוט, זה רוב העם, וזה קשור, אמרת פרנסה, מה זה 750 שקל אזרח? מה, אתה עושה צחוק? אני מסכים לך. אני מוזיקאי, ויש פה הרבה אומנים שהעבודה שלנו הופסקה. אז הוא טוען, בבלפור לא מדברים על פרנסה, ושם אני אקשיב. בטח שמדבר. לא, צועקים על ביבי, יש לך, אתה מושחת, אתה יש לך תיקים במשטרה, חלק גדול מהמפגינים זה אנשים שבאו, זה עצמאים שאומרים, המדינה לא מטפלת בנו. תשמע, יש לי חברים באירופה, יש לי חברים באירופה מוזיקאים, שהתחילה הקורונה, קיבלו 5,000 יורו. ואתה מקבל, אבל אתה צריך להתחנן לביטוח לאומי ול... אתה מדבר על שני דברים שהם ביחד. לא, זה קשור לביבי, כי דיברת עליו על הפרנסה, אז אני מציג עוד צד. הפרנסה, אנחנו עם אחד בלב אחד. כולם נפגעו מהקורונה, וכל מי שבא לדבר עם ביבי, או בכלל לא משמע, אני נפגעתי X, Y, Z, בוא נדבר, אני חושב שמחובתו של לדבר. אבל אם אתה אומר, אדם, משמע, בא לדבר איתך, תקשיב, קודם כל תתפטר, אתה תתפטר. אתה לא ידבר איתך, אתה לא ידבר איתך. עכשיו זה תתפטר, אנשים כבר 3 או 5 שנים רוצים לדבר איתו. אתה שואל למה עכשיו הוא לא מדבר עם העם? אז אני חושב שקשה לדבר עם העם, שמישהו בא לך להתפטר. אם אתה שמע, בוא נביבי, אוקיי, אתה ממשלה, בוא נדבר. אני לא מסכים איתך. אני חושב שראש ממשלה טוב, בן אדם שמייצג את כל העם שלו, יש ציבור מאוד גדול שבא נגדו, אז שנייה תקשיב להם, הוא אפילו לא מקשיב להם, הוא אפילו לא מכנה להם צום אחר. זה הגיע למקום כזה, כי אנשים כבר נמאס להם לחלוטין. אז אין כבר שיחה, אין פה שיחה. בהפגנות האחרונות אין שיחה. אני חושב שאתה טועה. אני חושב שראש ממשלה חכם... אתמול באו אמנים לדבר עם... היה פותח את זה לשיחה. אתמול באו אמנים, חברים שדבר עם ביבי נתניהו על המצב. אני מקורא אותו דבר, שאין פרנסה, לא הופעות וזה. הייתה שיחה שאומר עברי לידר, שאני לא חושב שהוא איזה נראה לי מצביע ביבי, אני חושב שלא. אומר, בוא נה, הייתה שיחה נהדרת מלב ולב, ישבנו, ראינו... הייתה שם אוזן קשבת, אומר עברי לידר, לא אומר אחד מאיתמר, אומר, שמע, היה שיחה מלבב, ונהננו לשמוע ולדבר. אז זה צד אחד. צד שני, שהיו שם את ההפגנות ואת הצעקות ואת כל הבלגן, מה איזה שהוא יוצא לחלום, חבר'ה, אני רוצה להתפטר, או חברו, בוא נדבר בעדינות. אני רוצה שהוא ידבר עם מנהיגי ההפגנה, ויגיד, אוקיי, מה אתם רוצים, בוא נשים את זה על השולחן. הרקע שם, זה גם אחת הטענות להפגנה. הקרקע של ההפגנה, לפי שאני רואה אותם גם במה שרואה בטלוויזיה, זה לא מזמין שהוא יבוא עכשיו על המרפסת ואומר, חבר'ה, בוא נירגע, בוא נתחיל לדבר, כי זה לא בא מתוך לב ולב. אם אתה עודד מנשה, אם היית ראש ממשלה, ואתה רואה ציבור מאוד גדול צועק על הבית שלך שבוע אחרי שבוע, אתה אומר, אוקיי, יש פה משהו לא טוב, יש איזה מחלה, נקרא לזה מחלה. תקחת את דמויה יפה, דברת, תקחת אותי. מה היית עושה? אם מישהו עכשיו בא אליי ואומר, אני רוצה לדבר איתך, עודד, בוא נדבר, יש לי איזה בעיה איתך בטלוויזיה, איך שאתה מופיע. אני רוצה לשאול אותך שאלה, הייתי אומר, בוא, תדבר אח שלי. בוא תגיד לי, איפה אני, אולי אני עושה משהו לא טוב, אולי אני אמרתי, אני רוצה לשמוע. ואני אבוא ואני אדבר איתו, ואני, כל אדם שעכשיו יבוא אליי ויגיד לי, שמע, אני ראיתי אותך, אני רוצה לך משהו לך ועל אשתך, שאתם עושים שאני לא אוהב. כן. אני אהיה איזון קשבת. אבל מישהו יבוא אליי עכשיו, לזרוק עליי אבנים, יגיד לו, מנשה, בוא לפה, אני אקרא אותך, אני ישר אף ובורח, ואני לא נכנס לאוטו ונוסע. לא, אבל זה לא דוגמה טובה, אני מבין. אבל זה מה שקורה, אם אתה, הייתה שם שיחה, אני, הוא חייב לדבר איתם. סתם, נגיד דוגמה, זה ימשיך ככה חצי שנה. כן. רוצים ללכת. זה ימשיך ככה חצי שנה והוא ימשיך להתעלם. הם לא רוצים לדבר איתו, הם רוצים שהוא יתפטר. מי שנמצא בבלפור רוצה שהוא יתפטר, הוא לא רוצה לדבר עם ביבי. וזה לא שיחה. אבל לא משנה, אני לא העניין פה. אתה הצבעת והצבעת יפה ואני גאה בהצבעה שלך, דוד. ואנחנו חייבים רגע לחזור לפרסמות, כי כועסים עליי שאין פה פרסמות. הוא הצביע, מה הצביע? אני חוזר. לבנט 5 וליאיר לפיד 6. אני זוכר, יאיר 6, בנט 5, זה הצבעתו של דוד. אנחנו חוזרים לאולפן לקצת פרסמות וחוזרים לפה לעוד הצבעות ולעוד שיחות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשידור מתוך קרם התימנים בתל אביב. אתמול בירושלים, היום בתל אביב. אנחנו שומעים את... לא רוצים להגיע אל העם, גם בכל העם. אז היום אנחנו רוצים לשמוע מה העם חושב בתל אביב, לפחות בקרם התימנים, מה דעתו על המצב בככה, מלב ולב, בלי פילטרים. ואני איתך אקריא, יצג את עצמך, איך קוראים לך בישראל, שם מלא. שמי מיכאל ינקלוביץ. או, ינקלוביץ, ומה אתה עושה בחיים? אני פנסיונר. מה עשית לפני הפנסיה? עבדתי בסוכנות היהודית. יפה.
ומשפחה, ילדים, הכל? הכל יש. כל החבילה? כל החבילה. תשמע, אם אנחנו מדברים על האופוזיציה, דווקא לא על הקואליציה, כי אני, אתמול התעסקנו בקואליציה, אם אנחנו רוצים לדבר על האופוזיציה ולדבר על מנהיגי האופוזיציה. אנחנו בכל זאת רואים שיש פה גם אלטרנטיבה, לראות, לבדוק אם אכן יש פה אלטרנטיבה. כן. ונדבר קודם כל על יאיר לפיד, שהוא ראש האופוזיציה, שהוא מנהיג השמאל. אם אתה צריך לתת לו ציון בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו? הייתי נותן ליאיר לפיד 7. וזאת מדוע? כי הוא מנהיג. הוא עשה טעות שהוא הלך עם בני גנץ ואשכנזי. מדוע? כי הוא בעצמו מנהיג. לדוגמה עכשיו רואים את המפלגה שלו, זה הוא ובוגי יעלון. אז העם יכול להבין אותם. הבעיה היחידה, לפי דתי, אצל יאיר לפיד, זה אופר שלח. אופר שלח, שמאלני מדי, מקומו במרץ, ולפי דתי הוא מפחיד הרבה מצביעים מהמרכז, שחושבים פעמיים לפני שמצביעים יש עתיד תלם. ולפי דתי, אופר שלח, עם כל ההצהרות שלו וכל הבומבסיות שלו, הוא מכשיל את יאיר לפיד, משמאל. אז הבעיה זה אופר שלח ולא יאיר לפיד. אופר שלח הבעיה, לא יאיר לפיד. יאיר עושה עבודה טובה, אתה סומך עליו. יאיר לפיד איננו שמאלני. יאיר לפיד עובד קשה להיות ראש הממשלה, אבל הבעיה אצלו, שאופר שלח לוקח ממנו אנשים מהמרכז ימינה. שמע, אוקיי, אפשר לחשוב על זה גם ככה, אבל אתה נותן לו 7, לא 10, 7. משהו ככה עובר. אז בואו נדבר על האופוזיציה מצד ימין. יש לנו גם את נפתלי בנט, שגם הוא היה בממשלה, ועכשיו הוא קצת מאוד, מאוד לא מבסוט מה שקורה בממשלה, והוא טוען שהוא יכול להיות אלטרנטיבה לא פחות טובה. הוא במה שנקרא, בכל זאת, הוא הימין החדש, אפילו הוא מכריז עצמו, אני חושב שהוא יכריז עצמו, אם יהיה מבחירות, הוא היה אומר, אני ראש הממשלה הבא מצד ימין, והסקרים גם עולים לכבודו, והוא היה שר ביטחון, והתקדם מאוד בתקופה האחרונה. אם אתה צריך לתת ציון בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו? 9.5. עד כדי כך, וזאת מדוע? כי נפתלי אמיתי, נפתלי לא הצטרף לממשלה, ואני מצדיע לו על זה, אבל צריכים לזכור, כמו שזה יאיר לפיד ובוגי יעלון, זה נפתלי בנט והילד שקד. וצמד טוב, אתה אומר. צמד מעולה. צמד שמוביל, צמד שלא מתחנף, צמד שמוכן להיות באופוזיציה. ולפי דתי, נפתלי בנט, לא פחדן, נפתלי בנט עומד... על שלו. היום הוא לך, אבל שמה, הוא באופוזיציה כי הוא לא קיבל מספיק תיקים. לא, אני לא חושב. הוא לא הסכים עם המדיניות של ביבי. לפי דתי, ביבי עושה לבנט עוול, ובסוף ביבי ישלם על ההתנהגות שלו. כי בנט באמת יהיה ראש הממשלה בסוף, אתה יודע אותך? יש לו סיכוי טוב, כי על אף שהוא בחור דתי לאומי, הוא לא מצטייר בפני הציבור כדוס. הוא מצטייר כפטריוט ישראלי, שהוא גם דתי. וזה שילוב טוב. שילוב מעולה, ושוב, אני אומר, השילוב זה נפתלי בנט ואיילת שקד, ולא לשכוח... וזה 9.5. 9.5, ולא לשכוח את בצלאל סמוטריץ'. שדבר מה הוא? שבצלאל סמוטריץ' אמנם יותר ימני מנפתלי בנט, אבל איש ביצוע. רואים מה שהוא הספיק לעשות כשר תחבורה בפחות משנה, זה מדהים. אז אני אומר... אתה מבסוט מהמפלגה הזאת, בקיצור. אני מאוד מבסוט, זה מפלגה של ביצועיסטים. רואים מה שהילד שקד עשתה כשהייתה שרת המשפטים? מה יש בערוץ 20? אה, עודד בן עמי, מה שלומך? בסדר גמור. אני בעלה של ילד שקד, אתה מכיר אותי? בוא, בטח, מכיר אותך. בטח. אני כאן יש לי עסקים בקרמן. בטח. יש לי עסקים בתל אביב. אני יודע, אני יודע. באמת, אני אשתי, ילד שקד. אתה גדול הגדולים. סליחה, האנשים האלה תמיד יסנו אותי, תמיד ירצו להרוג אותי. חס ושלום, חס ושלום. הוא כבר שונא אותי, הוא כבר שונא אותי. חס ושלום. אתה גם שולח את השטון הזה, 25,000 טריליון, כל סוגי השטרות כדור הארץ. ביי, ביי, עודד. תודה. ראית, הוא גם מצביע לדעתי בנט. יפה. לא, סתם, אני לא יודע, אני סתם את זה בצחוק. לא, לא יודע. אז אתה אומר שהמפלגה הזאת עושה עבודה טובה. בקיצור, אתה ממש נותן לה 9. ברוך השם שתחיה.
9.5 לבנט, ושבע ליער לפיד, משמע אתה נותן יותר כיוון ונותן כוח לאופוזיציה מצד ימין. נכון, וגם חיבור בין נפתלי בנט ליער לפיד. פעם קראו לעצמם אחים. אתה חושב שזה יכול לעבוד? אני חושב שזה יכול באמת איזה, לעבוד. איזה קואליציה הם יעשו? הם יכולים לחזור, לעשות עם מי? עם הליכוד, אבל, כי בלי הליכוד זה לא יעבוד. עם איווט ליברמן, עם ישראל ביתנו, ועם כחול לבן, עם בני גנץ ואשכנזי. זה לא מספיק במנדטים. לא מספיק מנדטים, אבל מה? אם שליש מחברי הליכוד יתפלגו, הם יכולים... זה כבר חולמים 20 שנה וזה לא קורה. עכשיו זה בהחלט יכול להיות. מדוע? למה עכשיו? מה השתנה? כי ביבי מגזים. ביבי עובר כל גבול. למה? בהתנהגות שלו. דוגמה, מה שהוא עשה לנפתלי בנט והילד שקט. לפי דעתי, הוא לא בן אדם. מה הוא עשה להם? שהוא בכלל לא ספר אותם. וזה קרה כבר 3 פעמים, והפעם הרביעית זה לא יהיה, לפי דעתי. בצורה, אתה קנאי לימינה. אני חושב שעל אף שקוראים להם ימינה, זו מפלגת מרכז. ומפלגה שמושכת את העם. ואם עכשיו, לדוגמה, ייקחו את השליש שיפרוש מהליכוד, לא לזלזל בסיכויים שלהם. שבנט יוביל את כל הגוש הזה? כן. יאיר לפיד יהיה המספר 2 שלו? אני חושב שכן. לא קצת סיפורים כאלה, קצת מוגזמים? יכול להיות, אבל הכל תלוי בכמה מדטים כל מפלגה... תביא. גם יאיר הביא לו מעט מנדט מהכיוון שלו. אבל נפתלי נושף בור פה. אוקיי, קצור, ואני מכבד את מה שאתה אומר, זה זכותך מלאה, וזו ההצבעה שלך, 9.5 נפתלי בנט, 7 יאיר לפיד, נכון? נכון. ואתה מנמק את זה מאוד יפה, ואני רואה שיש לך אג'נדה, וזה מאוד מצוין. אנחנו מכבדים את זה, ואנחנו עושים בסוף שקלול, שכל מי שהיה בקרים התלמנים בתל אביב, אנחנו נחבר את כל ההצבעות של כל החברים שהיו פה, ובסוף ניתן שקלול סופי. מה אנחנו נראה, מה יקרה, יפה. אתה רוצה גם לדבר? הוא הלך, אני פחדתי שאת זה. כן, אנחנו רוצים עוד אחד לדבר, בבקשה. עוד, יש לו עוד איזה מי שרוצה להגיד. תגיד, עוד דקה אחרונה שאני אשאל אותך. למה אתה חושב שביבי לא בסדר? למה הכעס על ביבי? ביקשו פה לשאול. לא, צריכים שינוי, עם צריך שינוי. ביבי מספיק זמן בשלטון. אני מעריך אותו, אין מדינה יותר טוב ממנו. אבל לפי דעתי הוא פשוט צריך להתעשת. הוא מסניע את עצמו על חצי מהעם. הרי חצי מאוד אוהב את ביבי וחצי שונא אותו. ולפי דעתי בהתנהגות האישית שלו, בנהנתנות שלו, הוא מסניע את עצמו על העם וזה מביא לפילוג. די, הוא יכול לפרוש... לעשות לביתו, ולפי דתי, כל אחד צריך להתרנן ולעשות שינוי, והמדינה זקוקה לשינוי. תגיד לי רגע עוד משהו, אם אנחנו מדברים על הקואליציה ודיברנו על ביבי, למרות שזה לא היה תוכנית שלנו היום, אז כבר נכנסנו לזה, בוא נגיד מילה על גנץ. הוא מסכן. כן, גנץ הוקפץ על ידי יאיר לפיד, ולפי דתי זו הייתה טעות פטלית. מצד שני אני מאוד מעריך את גנץ שהוא הסכים להיכנס לממשלת אחדות עם ביבי. פשוט המדינה לא הייתה מוכנה לסיבוב בחירות עוד פעם. ולפי דעתי הוא עשה את שלו גנץ, אבל מנהיג הוא לא. בעיניי צריכים לזכור, הבחירה בזמנו לרמטכ"ל היה יואב גלנט ולא בני גנץ. ובני גנץ הוקפץ לתפקיד בגלל הפרשי... הוא כל הזמן מוקפץ, שמת לב, הוא כל הזמן מוקפץ לתפקידים. יפה. אז העם לא טיפש, ולכן אם רואים את הסקרים, רואים שיאיר לפיד עדיין מוביל במה שהיה פעם כחול לבן, אבל יאיר לפיד הבין שהפעם הוא לא צריך לוותר על המנהיגות, ובוגי אלון מסכים להיות מספר 2 שלו, שבוגי אלון אגב הוא דמות מרשימה, אבל הוא לא פוליטיקאי שיכול להוביל
מהלכים כמו יאיר לפיד או נפתלי בנט. הבנתי. יפה. אז אתה היית מאוד מאושר שהמפלגות האלה התחברו, ואז בכלל יהיה לך טוב, גם יש עתיד וגם ימינה, ויהיה שלום לעם ישראל. כן, ולא תהיה ממשלת שמאל. זה הכי חשוב. תהיה ממשלה שמבינה שכל יום שאנחנו חיים בשקט, זה נס. ברוך השם, באמת חשוב לומר. אני מודה לך מעומק הלב, אמרת דברים, ההצבעה שלך נרשמה, אנחנו נחזור לפה לעוד כמה הצבעות, ובסוף נעשה שקלול על הכל, ואתה אדם יקר ואהוב, אנחנו מודים לך שהיית איתנו, תמשיך לחיות טוב, להשפיע, משפחה טובה, ושיהיה בריאות, איתנה, ופרנסה טובה. וגם לערוץ 20, אמן ואמן ואמן. אנחנו חוזרים לאופן לעוד קצת פרסמות, נחזור לפה עם עוד כמה הפתעות ועוד כמה הצבעות, בסוף יהיה שקלול סופי, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן בערוץ 20, מקרה מתמנים בתל אביב, אנחנו מגיעים ישר אל העם, לכל העם, כל הגלעים, ימין, שמאל, גדולים, קטנים, צעירים, בוגרים, אנחנו נראים כולם, לא דרך מתווכים ולא דרך סוקרים, אנחנו רוצים לשמוע לב אל לב מה הם חושבים ולשמוע איך הם היו היום מצביעים או מאמינים או אוהבים, מי כן, מי יותר, מי פחות. ואנחנו ממשיכים עם הסקר שלנו, עם משאל העם שלנו, שהתחלנו אותו כבר מזמן, היום, ואנחנו ממשיכים איתו עכשיו אל עבר האיש החדש והיקר שהגיענו ככה בשמחה. תציג את עצמך. שמי ניסים. ניסים? כן. אנחנו מכירים ניסים. אנחנו מכירים קצת, כן. ניסים, מה אתה עושה פה בקרם התימנים? אני, יש לי דוכן, לאבטיחים, לירקות. וואי, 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 וואי. תגיד לי, ואתה משפחה, ילדים, הכל, כן? כרגע רווק. איזה? רווק זה טוב. זאת אומרת שאתה עוד אותו לקראת משפחה. בעזרת השם. בעזרת השם. אז בואו נדבר עכשיו קצת על פוליטיקה, על המצב, כי אין מה לעשות. העם זה חלק מאיתנו וחלק מהמשפחתיות שלנו. נכון. אתמול דיברתי בירושלים על הקואליציה, על הממשלה, על ביבי ועל גנץ. היום אני דווקא רוצה לדבר על האופוזיציה. ככה לראות איך מתנהלת האופוזיציה. ואני הולך קודם כל עם ראש האופוזיציה יאיר לפיד. אם אתה צריך לתת לו ציון בין 1 ל-10, איזה ציון היית נותן לו? מינוס 1. למה? אין כזה, בוא נגיד 1. 1. למה? תשמע, הוא צריך להיות ממלכתי, הוא לא ממלכתי. אנחנו עכשיו במצב קשה, יש קורונה, יש זה. תבוא תעזור לממשלה לעבור את המצב הזה. אתה בא רק מנגח מה, לשבת על הכיסא? נעבור את המצב הזה, לך על פוליטיקה. אבל הוא טוען שהממשלה הזאת זה פרש. הוא יכול לטעון מה שהוא רוצה. יש לו הוכחות, יש לו קבלות. בינתיים ביבי יש לו קבלות. אתה אומר שהוא מדבר הרבה בלי סמכו, בלי כלום, רק מהפה, מהיד לפה, לא... הוא רוצה לייצג הרבה אנשים שזועקים את כאב העם. הוא תופס את זה, טרמפ. הוא הכל פוליטי. אבל הוא תמיד אמר את זה, הוא לא היה, תמיד הוא היה לא בעד ביבי, בוא נאמר בלשון המעטה. נכון. לא השתנה, הוא לא שינה את דעותיו. הוא לא שינה, אבל היום אנחנו במצב קשה. המצב הקשה, צריכים כולם לעשות יד אחת, לצאת מזה. אם לא נעשה יד אחת... לא נצא מזה. אבל אופוזיציה מתפקידה לנגח את הקואליציה. ברור, אבל לא במצב שהיום אנחנו במצב שיש קורונה. זה לא מצב רק, בוא נאמר, רק במדינת ישראל, הכל בגלל ביבי. כלל עולמי. בארצות הברית יותר טוב? באיטליה יותר טוב? יכול להיות שלא. נו, אז בואו אנחנו הצלחנו פעם ראשונה לעבור את זה. חשבנו שעברנו את זה, ולא מצליחים. בואו יאללה אחד, תעשו יאללה אחד. אז אתה בקיצור, יאללה פיד, אחת זכותך, אחד, בין 1-10, אחד. אחד. לא יותר. אז בוא נדבר על האופוזיציה מצד ימין. יש אחד שהיה בקואליציה עד לא מזמן, היה שר ביטחון, יצא, ועכשיו הוא גם כועס על מה שקורה, והוא מאוד לא אוהב את מה שהממשלה עושה, והוא גם נהיה אופוזיציונר מצד ימין, קוראים לו נפתלי בנט, ציון בין 1-10. 5. וזאת מדוע? כי גם כן, הוא כרגע כשהוא היה בממשלה, אז הוא תמך בביבי. היום כשהוא יושב באופוזיציה, יש לו מטרה, לרשת את ביבי. וכשהיום אנחנו במצב קשה, בוא תתעלה על עצמך. מה קרה? בסדר, לא קיבלת את התפקיד שאתה רוצה. יש אילוצים. אתה אומר שהוא כועס בגלל שהוא לא קיבל תיקים? כן, ברור, שהוא לא קיבל תיק. אבל הוא טוען שהוא היה בממשלה, בסך הכל, הוא ניהל את משבר הקורונה יותר טוב ממה שקורה עכשיו. הוא ניהל יותר טוב, כשהיה מעליו ביבי, מעליו. זאת אומרת, פה עכשיו זה סתם... הכל פוליטיקה, הכל פוליטיקה. אתה לא מתרגש מזה. לא מתרגש. אבל עדיין נתת לו יותר מיאיר לפיד, וזאת מדוע? כי עדיין הוא יותר ממלכתי. הוא עדיין יותר ממלכתי. כי אתה רואה את בנט הולך עם כל ההפגנות וכל הזה. להפיל ממשלה רק בקלפי. רק בקלפי. אז מה, אסור הפגנות? לגיטימי הפגנות, אבל יש לי שאלה. למה הפגנות מותר ולראות משחק כדורגל אסור לי?
למה רק להפגנות מותר להתקהל ובכדורגל אסור? ולמה בבית כנסת אסור לי להתקהל כי ההפגנות זה חלק מה, אתה יודע, זה חלק מהחוק הדמוקרטי, זה, אתה חייב לתת לעם תמיד את האופציה להפגין. נכון, חלק דמוקרטי שאני יכול גם לשבת ולראות משחק כדורגל? לא? אתה יכול לראות בבית, בטלוויזיה. למה יש לי מכבי תל אביב, זכו באליפות, ולא הייתי צריך יכול ללכת לחגוג איתם בפארק הירקון? הבנתי, אז אתה אומר, אם שוויון... יש אפליה, שוויון לכולם. שוויון, אין רק להם שיש שוויון, ולי אין שוויון. אתה גם טוען שהמפגנות האלה לא כל כך... לא כל כך, זה לא, זה הכל פוליטי, זה לא... מנצלים קופצים. קופצים על הגל לנגח את ביבי. אני רוצה להבין מה קשור הנגיף. הרשימה המשותפת לנגיף או לזה. מה קשור? לא קשור. כל זה מטרה רק לנגח את ביבי, הכל. למה אתה חושב רוצים לנגח את ביבי? למה, למה, למה הוא נרדף כזה כל הזמן? למה? שאלה טובה. הוא בעצמו לא יודע, שאני יודע. תשמע, כנראה שהם רואים שהוא יותר מיטל טוב, אז בגלל זה. מבואסים מזה שהוא מצליח, מה? כן, שלא מצליחים להפיל אותו דרך הבחירות, אז מה שהם להפיל אותו דרך דברים אחרים? והמבין יבין. ואתה אומר שזה לא ילך להם, לפי דעתך. תשמע, קשה. אני מקווה שהוא לא יישבר בעצמו. אני במקומה הייתי קם והולך, אבל אני מקווה בשביל העם הזה שהוא לא יקום. הוא חזק. הוא חזק, אבל באיזשהו שלב... ימאס לו. ימאס. ואני מקווה שלא. ביבי, הנה, מפה אני אומר לך, תמשיך, חזק ואמץ, העם איתך. תגיד לי, רגע, ואם כבר מדברים על ביבי, אז בואו, אני לא יכול להתאפק, אז בואו נדבר על השותף שלו, על, על בני גנץ. בני גנץ בחור טוב, אבל לא משופשף לפוליטיקה. לא מתאים? לא משופשף, לא... לא יכול להתנהל, אתה רואה שהוא לא קשה, קשה לו להתנהל, קשה לו להתבטא. לא יודע איך... איך הביאו אותו לתפקיד? תאמין לי, הוא בעצמו לא יודע איך הוא הגיע לבית ספר. הוא בעצמו רוצה... אומר, הוא לא רוצה לקום בבית ספר. טוב שיש מנהל לבית ספר שמגיע. אז אתה אומר שהוא רק סתם נקלע לשם, כן, או איש טוב, אבל, לא... אבל, זה, אבל לא... זה לא מה שאתה כן. רוצה שיהיה. לא. טוב, אז בוא נסכם את ההצבעה שלך. כן. ההצבעה שלו ככה, שימו לב, אמר על נפתלי בנט 5, ויאיר לפיד 1. רק אחד, אם היה אפשר לתת לו מתחת לאפס. גם הייתי נותן. עד כדי כך, כי הוא לא ממלכתי, זאת השורה התחתונה. נכון, וביבי כמה? אנחנו לא דיברנו, אתמול, אתה יודע מה, אתמול עשינו הצבעה על ביבי ועל גנץ. לא קשור, סטנד של הספורט ככה, נחליט נשמע, תגיד לי. 8+. וגנץ? גנץ, 4. אבל הצבענו אתמול, עשינו הצבעות בירושלים. כן. ויצא שביבי יצא 7, במשוקלל, וגנץ 6. אבל אתה לא רחוק, אמרת 8. לא רחוק. ניסי, מה, יאללה, תתחיל, תתחתן כבר, נו, תגמור את זה. יצא לי קלה. אני אגיד לאשתי, שחפש לך משהו טוב. יאללה, בסדר? אני אשאיר לך את הטלפון. אשאיר את הטלפון, נשים פה את המיקרופון, מודה לך, ניסי, אנחנו רוצים לדבר עם עוד אחד שזועקת את עצמתו. בוא, בוא אליי, בוא, בוא אליי, הנה ניסי, היה. כל הכבוד לניסי, הצדיק, שיתחתן בקרוב, בעזרת השם. אני תכף אקח את זה מישראל. מה שלומך, יקירי? מאיפה אתה בא? באת מהים? אני, כן, אני משחק פוצ'יבולי. מה זה פוצ'יבולי, סליחה לבורות? זה כמו כדורעף חופים. כמו... אבל בלי ידיים. אז איך עושים את זה? כתף, ראש, חזה, רגל, מה שאתה רוצה. אז עם הראש צריך לעבור את הרשת? כן. זה לא קשה? זה מאוד קשה. בואו, אתם שזופים, אתם חזקים. יפה, הנה, גדלנו עליכם. בואו, אתם חזקים, אתם... מה, אתם קצת מאורים מה שקורה במצב היום? פחות או יותר, אני יודע. כן? פחות או יותר. בואו תעמוד לידו, בואו תעמוד לידו צדיק. בוא, סמי, בוא. לא, אחרי זה יבוא, אחרי זה יבוא. פחות... אני מהטלוויזיה, כי אני חבר שלו. תודה רבה, תודה. הנה, אתה רואה אותו בלייב. הנה, אני רואה לך בלייב. כל הכבוד, שיהיה רק טוב. תגיד לי, יקירי, מה אתה אומר על המצב? מה יהיה? אתה יכול איתנו, יש לך הצבעה, אני צריך עכשיו להצביע, אתה יכול להצביע בלי לתת לי הצבעה? למישהו כאילו ספציפי? כן, אנחנו מדברים על האופוזיציה, אנחנו מדברים על יאיר לפיד. אתה יכול לתת לי הצבעה בין 1 ל-10, מה דעתך על תפקודו של יאיר לפיד? יאיר לפיד. אני לא כל כך מתמצא כל כך בפוליטיקה, כן? מהקצת שראית? מקצת שראיתי, אני לא מבסוט על יאיר לפיד. אז כמה אתה נותן לו? אני אתן לו 5. אה, זה לא רע, אמצע. אמצע. כאילו, כן. נשתהי נשתהר, לא פה ולא שם. הוא רוצה להיות במרכז, לא, נשים אותו במרכז. יפה. אבל למה אתה לא מבסוט ממנו? למה אתה אמרת את זה? למה 5? כי... לא יודע, אני מרגיש שהוא אומר המון דברים רק בשביל להגיד. הוא מאוד לבחוץ, ולא באמת... פחות מעשה, יותר פחות דיבורים. פחות מעשי, כן. ככה התחושה שלך. תחושה. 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 אז בוא, יש גם עוד אופוזיציה גם מצד ימין, כי גם נפתלי בנט היום הוא כבר לא בקואליציה, וגם הוא טוען שהממשלה הזאת לא מספיק טובה. דווקא בנט מדבר, ראיתי רעיון שלו לא מזמן, כן. הוא מדבר קצת יותר לעניין. וכמה אתה נותן לו ב-1 עד 10? ניתן לו 8. כי אתה יותר מתחבר אליו. כן.
יותר מתחבר אליו. תסביר לי למה. הוא מדבר טיפה יותר לעם בגובה העיניים, הוא רואה את הקושי של העם, הוא באמת מנסה להעיר את חברי הכנסת שם בשביל שיתעוררו ויעזרו במצב הנוראי הזה. יותר אנשים של מעשים, פחות דיבורים. בוא, מה כן? אנחנו מחפשים אנשים, אנשי מעשים, פחות דיבורים. אתה חבר שלו? גם אתה בבוג'י בולי, בבוג'י גוג'י? אני מתיימר להיות חבר, כן. אבל אתה לא טוב בבוג'י בולי? בסדר, אני בהתערבויות יותר. יותר בהתערבויות, איפה שיש כסף. אבל אתה חבר טוב. כן. הוא חבר טוב שלך גם? חבר טוב. משפחה. אז בואי כבר, אתה פה, תצביע גם אתה. יאיר לפיד בין 1 ל-10? 3, 4. למה? הוא אנטי דת. קשה לי עם זה, קשה לי מאוד, עם אנשים שהם אנטי דת. למה הוא אנטי דת? כי הוא מחפש כל הזמן את החרדים, ואיפה לא טוב ביהדות. שאלתו על דרעי. שיתמקד בדרך שלו. דרעי זה שבוע הבא, דרעי שבוע הבא. גם אצל דרעי אנחנו נגיע. רגע, מה עם נפתלי בנט, שהוא גם מצד אופוזיציונר בצד ימין? נפתלי בנט בסדר. תן לי מ-1 עד 10 ציון. 7. אז אתה אומר 3 ו-7, 3 יאיר 7 יהיה בנט, ואתה אמרת 5 יאיר ו-8. אתה הוא עלה לך גם בשניהם, הוא כאילו פרגן יותר, יותר נקודות. באהבה. הוא יותר מפרגן, אתה יותר קמצא. על שחקן הגנה, שחקן הגנה. הוא התקפה. כן. אתה גם רוצה להצביע? יאללה, בוא מהר תצביע. בנט כמה בין 1 ל-10 לבנט? בנט מקבל ממני 8. יפה, למה? בגלל שהוא יותר תכלס. יותר תכלס. הוא יותר רוצה למען העם. אוקיי, ויאיר לפיד? יאיר לפיד הוא 4 בשבילי. למה 4? הוא פחות רוצה, הוא רוצה להראות מה הוא עושה ומה, הוא לא בתכלס. אוקיי, ישראל, בוא תקשיב, תעזור לנו פה עם הקונטרול, אנחנו רוצים פה הצבעות. אז הוא אמר, תעשי את שמך? ענבר. ענבר אמר, 4 יאיר לפיד, 8 בנט. 9 אפילו בנט. 9 בנט, 9, הוא מעלה את זה. בוא נדבר עוד הרבה זמן, רק תחליל ל-10, זה כמו האינפלציה. בנט זה ביבי, אתה רוצה את הראש ממשלה. 9, ותזכיר לי את ה... סמואל. סמואל, אמרת? 3 יאיר לפיד, סמואל. 8 בנט. 8 בנט. הוא 8 בנט, ו-3 יאיר לפיד זה סמואל. אני 5. איך אתה שמיכה עוד פעם? מתן. מתן. אמרתי 5. הוא 5 יאיר לפיד, ו? ו-8 לבנט. ו-8 לבנט. בסדר, קיבלת את כל התוצאות, אתה עושה לי שקלול על הכל? הוא אמר 8, הוא אמר 8? 8, 8 ו-9. סמואל, תעשה לנו עכשיו סלפי עם עודד. 8, 8, 9 בנט, ו-5, 4, 3 יאיר. נכון. בסדר? תעשה לי פה איזה על האש כמה, כי יצא לנו. תעשה לנו סלפי עם עודד. תעשה לנו פה איזה סלפי אחד קטן, חבר'ה. היידה. חבר'ה, מה עם חתונה מתחתנים? יש משפחה, ילדים, משהו? עוד מעט. יש חמיד. עם הפוצ'יבולי אפשר למצוא נשים לחתונה. מה זה קשור? אנחנו פוצ'יבולי אבים, אנחנו כל היום אנחנו בשמש, אנחנו בים, אנחנו צריכים מישהו... שמה אפשר למצוא? אנחנו צריכים אבל מישהו... אנחנו צריכים מישהו שתאהב את הים ותתן לנו את הספייס בים. אני מצאתם רווקים? כולנו רווקים. אתה כבר לא רווק? אסור לו להגיד לזה מידה. חצי שנה יש לי חברה. ומתי מתחתנים? יש עוד זמן, חכה, זה התחלה. תן קודם לראות איך זה מתפתח. גל 80 ואז להתחיל? חלילה וחס, אבל חצי שנה זה מוקדם מדי. אני יכול למצוא לי אישה כמו עדן הראל, עכשיו אני מתחתן. עכשיו אבל. עכשיו אני מתחתן. אחותה פנויה. בת כמה? יש לה כסף? חבר'ה, מה זה פה? חבר'ה, הצבעתם יפה. תודה רבה. יהיו בחירות לדעתכם? יהיו בחירות? יהיו בחירות עוד פעם. לא יהיה. זה או בחירות או רצח. אוי, ועד כדי כך. אופה, אז אין, לא יהיה. יהיה בחירות. אבל הקורונה תיגמר ויהיה לנו בסדר בסוף. מה עם פרנסה? יש פרנסה? יש פרנסה. אני עובד בוולט היום. בוולט, שליח. וולט שליח. אני עובד בשתי עבודות. אני עובד באבטחה ואני גם מדריך פוצ'יבולי. ומה אתה עובד? אני גם מדריך פוצ'יבולי וגם מקעקע. גם קעקע, או אשתי טובה בקעקועים. כן? הייתה פעם מאחד המקועקעות שיש. אז דבר איתה. מה, תפרגן. בואו תעשה לך פרסומת. תראו, חבר'ה, אני אומר לכם, אתם גורכים בפוצ'יבולי הזה, זה לא עסק, תתחילו... אני אבוא. אתה מגיע לעשות רעיון בים, אבל. אתה יודע מה, בלי נדר, נבוא שבוע הבא, נעשה שם הצבעה על משהו אחר. בחיית עודד תבוא. באמת, אבל. חבר'ה, תודה רבה שבאתם. אתם עושים דברים יפים. תמשיכו שיהיה בזה רק בריאות והרבה פרנסה וגם חתונה בקרוב. תודה רבה. ותמיד יהיה בסדר. אמן ואמן. לא, אין ייאוש בעולם. יש פה הצבעות, אנחנו נחזור עוד מעט לשקלול סופים, כל מי שהיה פה איתנו היום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, לא חזרתם, פשוט חיכיתם לתוצאה הסופית. זה מה שקרה. היה פה כזה רגע, עשינו שקלול, בזמן שאתם ככה כמה שניות, אני כבר חישבתי, ועזרו לי לחשב, מה נסגר בסוף, מה השקלול? כמה קיבל יאיר, כמה קיבל בנט, ואנחנו עושים את זה כאן באפשר הוותיחים של ניסים, נכון? נכון, נכון. ניסי, באתי אליך, לפני שאומרת התוצאה הסופית,
רוצה להגיד משהו אחד שאמרת שלא אמרת מקודם, ופתאום אמרת אני רציתי להגיד, אני לא רוצה לסתום אותך את הפה, אנחנו ערוץ שנותן לכולם לדבר חופשי, זה דמוקרטיה, תגיד מה רוצה להגיד. היום יאיר לפיד אמר שהוא גדל בבן יהודה, שזה 2 מטר מפה, משוק הכרמל, והוא אומר, הוא ראה כל חנות שנייה שסגורה. אז אם אתה... זה לא נכון? זה נכון מאוד, אז אם אתה טוען שזה ככה, אז בוא תעזור לממשלה, למה לנגח? אתה חושב שאתה יכול לעזור, אז בוא תעזור, תן יד. אבל לנגח מה, אתה חושב שאם אתה תהיה ראש ממשלה, אז לא יהיה קורונה? זהו, נגמר. אתה אומר כאילו אתה רוצה אותו, גם בנט לא עוזר. אני רוצה שאם כולם חושבים שאפשר לעזור, שיתנו יד. עכשיו לא שייך פוליטיקה, לא ימין, לא שמאל, לא ערבים, לא יהודים, לא דתיים, לא כלום. עכשיו כולם במצב קשה, כל העולם במצב קשה. אם אתה טוען שאתה יכול לבוא לעזור, אז בוא תעזור. אז אם אתה בוכה שהחנויות סגורות, אין מה לעשות, כולם, גם פה בשוק אין עבודה כרגע. אבל ברוך השם, מה שיש ביש. טוב. אני הכנסנו את זה, אבל הראש ההצבעה שכבר הייתה כבר מקודם, שקללנו אותה עם כל האנשים שהיו פה והיו פה הרבה, וספרנו, המחשב שקלל, ועכשיו אנחנו... אתה רוצה לי לאמר? לא, אל תאמר, אנחנו לא מאמרים פה, זה לא קזינה. לא, כאילו מה... מי נצח, תגיד, מי נצח? לא לפיד, בטוח. אנחנו בתל אביב, אבל לא ב... אז מה, אנחנו 2 מטר מהבית שאיפה שהוא גדל. מי? יאיר לפיד, גדל פה בבן יהודה. נכון, נכון. זה משחק בית שלו. אבל הבית לא הצליח הפעם. אבל הבית לא מאמין. אנחנו מוצאים לכם עכשיו את השקלול הסופי, ואנחנו מעלים עכשיו תוצאות. יאיר לפיד קיבל כאן בקרם מתנים בתל אביב, מכל האנשים שהצביעו, מכל מי ששאלתי אותם באופן רנדומלי, 4 נקודות ליאיר לפיד מתוך 10, מכל האנשים ממוצע ששאלתי אותם כאן בתל אביב, מה דעתם על ראש האופוזיציה. לעומת זאת, נפתלי בנט, מהצד הימיני של האופוזיציה, מכל האנשים ששאלתי כאן בתל אביב, הגיע למספר 7. זה אומר שכרגע, לפי לפחות מה שקורה בקרם התמים בתל אביב, ביני האנשים ששאלתי באופן רנדומלי, בנט, נפתלי בנט, הוא האופוזיציונר הטוב יותר, שהם יותר סומכים ומאמינים בו. זה מה שקורה באופן רנדומלי בקרם התימנים. זה אומר, רק למה שזה אומר, אבל זה, איך אומרים, מתגמון קטן ממה שתפסנו כאן במשאל העם שלנו. ניסים, שיהיה רק טוב. אמן, בעזרת השם, יהיה טוב. צריך לקרוא הרבה אבטיחים. לא, לא צריכים לקרוא. שהנגיף יעבור. קודם כל שהנגיף יעבור, ובעזרת השם, אנחנו עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אמן ואמן ואמן. תודה שהייתם איתנו. אנחנו מודים לכם, תזכרו את השקלול, מחר נהיה עם דברים אחרים, שאלות חדשות, משאל עם חדש, תהיו עם ערוץ 20. זמנים כל יום לפה. בוודאי, תבואו לקרם התמיד. תודה רבה שהייתם איתנו כאן בערוץ 20, מחר ב-6, אותו דבר, אותו שידור, במקום אחר, יהיו עמנו, להתראות, תודה שהייתם, ביי ביי. חזק וברוך.